שלום לכם, צופים יקרים. אני רוצה לספר לכם מעשה שמביא הרבה מזל לאדם. הרמב״ם, כידוע, היה הרופא הגדול. מלבד הגדולה שלו בתורה, הוא היה רופא נשגב. יש כמה מקומות בעולם שנקראים הרמב״ם, כגון בתי חולים או מקומות ראשיים, בעולם כולו. הרמב״ם הייתה לו קבוצת תלמידים קטנה שאותם היה מלמד רפואה. אחד מהם היה חכם בעצמו. הוא החליט שמיום זה ואילך הוא יכול כבר לפנוח מרפאה ולרפא חולים כבר לבדו. בסדר? אז באותם ימים לא היה מכבי, מאוחדת, כל מיני קופות חולים. אם הוא היה רופא טוב, כולם באים אליו, משלמים את שכרו. פתח מרפאה. טוב, ביום הראשון מגיע הפציינט הראשון, נכנס לרופא, שלום אדוני, בבקשה תשב, מה שמך? רושם את השם שלו בכרטיס. כן, מה כואב? אמר לו שבבוקר היו לו כאבי בטן, שאל אותו בדיוק איפה, אמר לו כאן, אמר לו אין שום בעיה. לוקח את הרצפט, רושם לו, סם משלשל. אמר לו זה יעזור? אמר לו זה יעזור. לקח, הגיע לבית מרקחת, רוכש את הסם שותה, ברוך השם עברי. למחרת, מפה לאוזן, אנשים שומעים, יש רופא טוב, נתן תרופה, פעלה, מגיע עוד קליינט, עוד פציינט. נכנס פנימה, שלום אדוני, יושב, מה שמך? רושם בכרטסת, כן, מה כואב? אמר שאתמול בלילה כשהוא שכב לישון, אז בבוקר הוא קם כאב גב, נתפס לו קצת הגב. תראה לי איפה, אומר קצת ימין מעמוד שדרה, שם. אמר, אין שום בעיה, לקח את הרצפט, רושם לו, סם משלשל. התפלא, אמר לו, סם משלשל? הרופא, אתה יודע, זה אמר לו, זה יעזור. טוב, כנראה זה סגולה. סגולות לא שואלים. זה סגולה. טוב, מגיע לשם, לבית מרקחת, רוכש, שותה, השתחרר אגב, עברי. או, מפה לאוזן, ביום השלישי מגיע עוד קליינט. כן, אדוני, מה כואב? השתחרר לו הראש, יש לו כאבי ראש, מסתובב לו הראש, אין שום בעיה. רושם לו, סם משלשל. עוד פעם? כן, עוד פעם. אומר, אתה בטוח? כן, כנראה זה סגולה, לא שואלים שאלות. מגיע לבית מרקחת, רוכש, מיום ליום, הסתרך תור ארוך אצל הרופא הזה, ולכולם הוא רושם אותה תרופה, סם משלשל. הסטוקים בבית מרקחת נגמרו, כבר הביאו חדשים, מיום ליום, השם שלו מתפרסם, ועוד ועוד. יום אחד הגיע לעיר, אדם אחד, עם החמור. הוא קשר את החמור באיזשהו מקום, נכנס, יצא, אין חמור, עבד החמור, שאל, יש פה אגד דן, השבת עבדה, אמרו לו, אין. אמר, מה אני אעשה, מה אני אעשה? אחד הציע לו, תקשיב, יש איזה רופא, לך אליו, אמר לו, רופא, אני צריך את החמור. אמר, לך תנסה, אולי יש לו איזה סגולה. טוב, עומד בתור, מחכה לתור שלו, נכנס לרופא, אותו תלמיד של הרמב״ם, שלום אדוני, מה שמך? כך וכך, כן, מה כואב? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, לא כואב שום דבר. אמר לו, אז מה באת אליי? אומר לו, עבד לי החמור. אמר לו, איפה? אמר לו, שם. אמר לו, אין בעיה. לקח את הרצפט, מה הוא רושם לו שם? סם משלשל. אומר לו, זה יעזור, זה יעזור. לקח את הסם משלשל, שתה, שוויות שלא כאב לו שום דבר, נהיה לו כאבי בטן, נכנס לאיזה חורבה, מצא שם את החמור. מצא שם את החמור. פלא. כנראה יש לו כל כך מזל שהוא נותן סם משלשל גם למציאת אבדה. שמע הרמב״ם על המציאת החמור, שמח שמחה גדולה, זה יש לו מזל, זה נותן סם משלשל, מוצאים אפילו אבדה. יום אחד הרמב״ם חששו, התלמידים שהיה לו איזה בעיה בגרון, נתפס לו שם איזה משהו, חיפשו רופא, איזה רופא מצאו? את זה. הגיעו, הביאו אותו לרמב״ם, איך שנכנס לרמב״ם, ראה אותו הרמב״ם, נזכר בחמור, השבת אבדה, התחיל לצחוק קצת, השתחרר הכל, אמר להם הרמב״ם, תנו לו את שכרו. אמרו לו, כבוד הרב, שכרו הוא לא עשה שום דבר. אמר להם הרמב״ם, הוא לא עשה, המזל שלו עשה, זה יש לו מזל, זה נותן תרופה, שם משלשל, מוצאים חמור, זה יש לו מזל לאדם הזה. זה פלא, יש לו מזל. בתוניס אומרים פתגם. אם תיתן לי טיפת מזל, כך אומרים, אם תיתן לי טיפת מזל, אתה יכול להשליך אותי לים, גם משם מנצל. צריך מזל, באמת צריך מזל בחיים. מזל מגיע לאדם על ידי השפעה גדולה שמגיעה לו. איך? ביום שהוא נולד, מגיע כבר המזל שלו. חז"ל מספרים במסכת נידה שיש מלאך שנקרא לילה. המלאך הזה לפני שמוריד נשמה לעולם, הוא מעמידה לפני הקדוש ברוך הוא שואל, ריבונו של עולם, מה יהיה עם נשמה זו? יהיה חזק או חלש, יש אנשים חזקים, יש פחות, נקבע לו באותו רגע. יהיה עשיר או עני, גם בזה נקבע באותו הרגע. יש אנשים שמשהו נוגע, איפה שהוא פותח, מה שהוא עושה, תמיד זה כסף. יש לו מזל של עושר. יש אדם הפוך. הדבר השלישי,
יהיה חכם או טיפש, הכישרון שלו, גם זה נקבע באותה עץ. אבל הדבר הרביעי יהיה צדיק או רשע, לא נקבע. וכאן אומר רבי חנינה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כל מה שנקבע לאדם בחיים שלו, הכל בידי שמיים, זה המזל שלו. יש דבר שלא תלוי במזל, זה הבחירה שלו לבחור בטוב או ברע, זה תלוי בו, זה לפי הבחירה שלו. לפעמים המזל שלו משתנה גם לפי הבחירה שלו. למשל בראש השנה, יש משנה במסכת ראש השנה, שם אומרת המשנה, בארבעה פרקים העולם נידון. בראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון, שנאמר יוצר יחד ליבם המבין אל כל מעשיהם. זה הפסוק בתהילים. מה הכוונה כבני מרון? כמו בני מרון, כמו חיילות בית דוד, זה אחד הפירושים, שהחיילות של בית דוד, כשמונים את החיילים, אז כל אחד עובר בפני עצמו, רואים חייל, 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 כל אחד בפני עצמו. כך הקדוש ברוך הוא ביום ראש השנה מסתכל על כל בריאות העולם, מסתכל על המעשים שלהם, ועל פי המעשים שלהם, השנה הבאה שלהם נקבעת. יש כאלה שנמצאים בבית הכנסת ביום ראש השנה, קונים פתיחת הפרנסה, כדאי. כל מה שתעשה ביום ראש השנה זה סימן טוב לשנה החדשה. סימני ישראל משפיעים על עצמם מאוד. אתה לוקח תפוח, תובל אותו בדבש, אוכל ואומר, יהי רצון שתהיה לנו שנה מתוקה. יש כאלה עושים כדבש, למה? מה הטעם הזה? למה אני צריך לקחת... אני אגיד, יהי רצון שתהיה לנו שנה מתוקה. למה אני צריך לקחת את התפוח ולטבול? יש לזה עניין. לכל דבר בעם ישראל, לפי המסורת, יש יסוד. זה לא דברים פשוטים. אספר לכם, יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, בנו של יעקב אבינו. יוסף הצדיק, מה עושה לו אבא שלו? עושה לו כתונת פסים, אחת הפרשיות בספר בראשית. שואלים חז"ל, הרי יעקב אבינו, יש לך 12 בנים, 12 שבטים, כולם צדיקים. הרי אם תעשה לאחד הבנים, כולם רוצים את האהבה שלך. אם תעשה לאחד מהם כתונת פסים, זה לא שהיה לו גלימה עם פסים. הוא סך הכל הוסיף לו כאן ביד שני פסים של משי, שנקרא מילת פסים. שני פסים כאן, שני פסים כאן, לאות האהבה של האבא. אז כל הבנים שראו את זה, כינו, כולם רוצים את האהבה של אבא, האבא הגדול יעקב אבינו. שואלים חז"ל, יעקב אבינו, למה שמת רק ליוסף כתונת פסים, ולשאר האחים לא? זה פלא. יעקב ראה ברוח הקודש על יוסף בנו. יעקב רואה ברוח הקודש שעתיד עבור. ים סוף לקרה עבור יוסף. כשעם ישראל יוצא ממצרים, משה רבנו מביא את הארונו של יוסף, עצמות יוסף היו בארון. איך שהגיע לים סוף, ויר הים וינוס, כך אומרת התורה, מה ראה הים ונפקע? ראה את ארונו של יוסף. הכוונה, ים סוף נפקע בזכות ארונו של יוסף. יעקב אבינו רואה את כל זה ברוח הקודש. אמר, אני חייב לעשות סימן. למה לעשות סימן? אומר הרמב"ן, כשעושים סימן לדבר, הוא מתקיים. אמר, אני חייב לעשות סימן, מה אני אעשה? עשה לו כתונת פסים. מה קשוב פסים לבקיעת הים? אם ניקח את המילה פסים, נחצה אותה, זה פס ים, הכוונה חציית הים. עשה לו בבגד חציית הים, סימן שלעתיד יבקע בשבילו הים. כשעושים סימן, הדבר יתקיים. רצה יעקב אבינו לקבוע את הדבר שיתקיים, עשה ליוסף כתונת פסים, ובדבר הזה לא חשש לקנאת האחים. זה המפרשים מסבירים. אז שעושים סימן, לוקחים תפוח, טובלים אותו בדבש ואוכלים, זה סימן לשנה מתוקה. פלא פלאים. אתה לוקח כל מיני רוביה, אתה לוקח כל מיני דברים שעושים בראש השנה, ואתה אוכל, וכל דבר זה כסימן שיהיה סימן טוב. צופים יקרים, איך אפשר לגרום לעצמנו מזל וסימן טוב להמשך שלנו? למחר, למחרתיים, לשבוע הבא, לחודש הבא, לשנה הבא. איך אפשר לעשות את זה? חז"ל במסכת ראש השנה, ואמר רבי יצחק, ארבעה דברים מקרעים גזר דינו של אדם. כידוע, התורה שבעל פה ניתנה למשה בסיני, כל מה שאמרה תורה לא נפל דבר. ארבעה דברים מקרעים גזר דינו של אדם, אם חס ושלום לא הולך לו. לא הולך לה. הם רוצים משהו, יש איזה דין מתוח, לא משתחרר. אומר רבי יצחק, יש ארבעה דברים שפותחים את זה. צדקה. שנאמר הוא צדקת הציל ממוות, צעקה, ויזרקו על השם מעומק ליבם, שינוי השם ושינוי מעשה, שינוי השם שנאמר, וירא אלוהים את מעשיהם, לא את שקם ואת תעניתם, זה על אנשי נינווה, את מעשיהם, את המעשים, השתנו, שינו את המעשים שלהם. אם אדם משלב את שלושת הדברים הללו, צדקה, צעקה ושינוי מעשה,
שינוי השם ביחד עם שינוי מעשה, זה נכלל בתוכו, זה מיתוק הדינים מיידי. תסביר, תסביר, אסביר. מה הכוונה מיתוק הדינים מיידי? משהו לא מסתדר, לא הולך. רוצים לשחרר קצת, שיהיה יותר משוחרר. מחר בבוקר, היהודי הזה, בת ישראל, לוקחים 18 שקלים, שמים בקופת צדקה. אין קופת צדקה, ישימו את זה בקוס, והזדמנו לאיזה בית כנסת, או לבית מדרש, או בכולל. יש בכל עיר. ייתנו שם את ה-18 שקלים, יגידו, יהי רצון שהצדקה הזאת, תמתק לנו את הדינים, ישימו ביד ימין. אחר כך, אותו יהודי יוכל להניח תפילין. כשהוא עם התפילין על עצמו, יתפלל לבורא עולם, מה שהוא רוצה, מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, תתפלל, אתה בעת המצווה, יש עליך עכשיו כמו כתר, אתה נראה כמו מלאך עכשיו, תלית, תפילין על הראש ועל היד, 42 פעמים שם השם מפורש יש בתפילין, י' ק' ו' ק', 21 ביד, 21 בראש, מקיים באותה עץ, 8 מצוות עשה מהתורה, עכשיו תבקש, אתה הבן של הקדוש ברוך הוא, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים, הוא בנו ממנו ואליו נשוב, כל רגע הוא מחיה אותנו, נותן לנו בריאות, פרנסה, הכל ממנו יתברך, מתי אדם יכול להרגיש את זה? רק בעת הקושי, רק בעת המצוקה, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים, ואפילו חרף חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, אנחנו חיים בגלל שהוא נותן לנו חיות לחיות, והוא ביקש, בני, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אז הוא לוקח, מניח את התפילין, לפני שהוא מוריד אותם, מבקש מעומק ליבו, ריבונו של עולם, תן לי פרנסה טובה. ריבונו של עולם, תן לי להתחתן. יבקש מעומק הלב, יעשה את הצדקה. והדבר השלישי, ישנה את המעשה. מה הכוונה שינוי מעשה? עד היום הוא לא היה מניח תפילין, יגיד, בלי נדר. מהיום, כל בוקר, ודאי חוץ משבת, אני מניח תפילין. אני מניח תפילין, בלי נדר. אתה יודע מה הוא עשה? מה אותו יהודי עשה באותה עץ? שינה לעצמו הרבה בחיים. זה לא אותו אדם, זה אדם כבר אחר. זה אדם עם אור של מצווה שנקרא תפילין. מיום הבר מצווה שלו, מצווה מהתורה להניח תפילין. עד יום פטירתו אחרי 120 שנה. כל בוקר, הוא לא מפספס שום יום. פלא פלאים. פלא פלאים, זה. גם אותה בת ישראל אומרת, עד היום לא הייתי עושה דבר. היא שמה לעצמה את הצדקה. היא מתפללת לבורא עולם. עצה טובה לבת ישראל שנמצאת בבית, או איכן שנמצאת. תאמרי ברכות השחר, ולאחר מכן תבקשי מעומק הלב מהקדוש ברוך הוא כל מה שאת רוצה. ריבונו של עולם, אני רוצה להתחתן. תן לי חתן טוב. אני רוצה להתקבל לעבודה. תשים את החי שקלים. תתפלל מעומק הלב ותקבל על עצמה קבלה. ריבונו של עולם, בלי נדר, השבת הזאת אני שומרת. קונה לעצמה דברים טובים, מחנוך את הפיצוחים, הולכת לקונדוטוריה, קונה גלידה, שומרת את כל העייפות לשבת, שבת והי נפש. רוצים לצאת לבלות, יום חמישי בלילה, מוצא שבת, שבת, אני נחה. אני נחה, אני לוקחת את השבת של הקדוש ברוך הוא, שביקש ממני ביתי, שמור את יום השבת לקדשו. אני אשמור, אני מקבל אותה לעצמי. שלושת הדברים האלה ממתקים את הדינים. זה יכול להיות קבלה אחרת, היא רק מציעה דברים כלליים, פלא פלאים, מה שאדם יכול להועיל לעצמו, לנשמתו, על ידי החיזוק הזה. אני אתן עוד כמה פרטים, גם בעוד מצווה או שתיים, בעזרת השם. יש דבר שנקרא כשרות. כשרות, לקנות דברים כשרים. היה איזה אחד שנכנס יום אחד להיטליז, אמר לו, סלח לי אדוני, יש לך פה כשרות על הבשרים? אמר לו, מה, אתה לא מתבייש? אתה לא רואה מי תלוי פה? אתה לא רואה פה הבבא סאלי? פה רבי מרדכי שרעבי? פה הבן איש חי? אמר לו אותו קליינט, סלח לי אדוני, אם הם היו עומדים פה במקומך ואתה היית תלוי, אז לא הייתי צריך כשרות. אם הבן איש חי יעמוד מולי, אני לא צריך כשרות. אבל כל זמן שאתה עומד פה והם תלויים שם, אני צריך כשרות. אז תן לי כשרות. אז הוא יום אחד אמר, אני, אתה יודע מה? לא אכפת לי. 6 שעות בין בשר וחלב. אכל ככה איזה מנה של לפה, זה נקרא, הוא אכל במסעדה בשר, הוא אכל איזה שניצל, נהנה מהאוכל, ברוך השם, יאכלו ענבים וסבאו, אחר כך מתחשק לו נס קפה ככה עם קצף, משהו טעים, חכה 6 שעות, אני מחכה 6 שעות. 6 שעות בין בשר לחלב. בין חלב לבשר לא צריך, רק בין בשר לחלב.
אחרי שאכלים אדם ששתה חלב או אכל דברים כאלה, הוא יכול להדיח את פיו אחר זמן קצר, או יש אומר שיש כבר מיד, יכול כבר לאכול בשר. אבל מה שאין כן, בשר, כשהוא אכל בשר, הוא צריך להמתין 6 שעות עד שיאכל דבר חלבי, ואשרה ואשר חלקו. על ידי כך הוא זוכה. עוד דבר, הבשר צריך להיות גם בשר כשר, ולא לערבב אותו בדברים של כמו חלב. יש מקומות לא כשרים שהם שמים גבינה על בשר, וזה דבר שאסור על פי התורה. התורה אומרת לא תבשל גדי בחלב אמו. 3 פעמים נאמר. פעם אחת זה על איסור בישול, אפילו לבשל אסור. פעם אחת על איסור אכילה. פעם אחת אפילו באיסור ענה, אפילו למכור את זה, ליהנות מזה אני לא יכול. 3 פעמים נאמר במפורש בתורה, לא לאכול בשר וחלב יחדיו. ואז הוא אומר, אתה יודע מה? לא אכפת לי. של בורא עולם שמבקש את זה ממני, הרי אני הבן שלו והוא אבי שבשמיים. בלי נדר אני אקבל על עצמי. עוד מצווה יקרה, דבר שנקרא טהרת המשפחה. טהרת המשפחה. אילו ישאלו אותי הזוג הללו, יש לי קבלה אחת, מה אני אקבל על עצמי? לשניהם ביחד, הייתי מציע להם טהרת המשפחה. הבסיס, היסוד של הבית היהודי, כל הקדושה של הבית, השמחה, ההצלחה, זה מונע שנאה בין בני הזוג. לפעמים שיש איזו שנאה, זה מגיע מחוסר טהרה, על ידי שלא שומרים את העניין הזה. ברגע שאישה, מה שנקרא מראות הדמים, היא ראתה מה שהיא ראתה, כתוב בתורה, ואל אישה בנידת ומעטה לא תקרב, שום קרבה. היא צריכה לחכות מספר ימים, אחרי שהיא מחכה את מספר הימים של הראייה, לפחות בין 4 ל-5 ימים, תלוי בדעות, לאחר מכן 7 ימים נקיים, בלילה השמיני היא הולכת למקווה של הטהרה, היא מברכת ברכה בשם מלכות על הטבילה, היא טובלת, עכשיו היא קדושה, עכשיו היא טהורה, אשריה ואשרי חלקה. עכשיו הכל בקדושה בבית, הילדים יוצאים ילדים מתוקים, יש אחווה, יש פרנסה בבית, זה פוגע בפרנסה כשלא שומעים את הדברים הללו, ויש אווירה טובה בבית. ספר לכם, יום אחד הגיעה אישה אחת ממוצא רוסי לחברה קדישה. מה קרה? בעלה נפטר, היא רוצה לדאוג לקבורה שלו. הגיע שם, שאלו אותה בחברה קדישה, אז מי המלווים, מה המשפחה, מה נרשום, מה נגיד? אמרה, אין אף אחד, רק אני. מה הם? עולים חדשים יחסית מרוסיה, והבעל נפטר. טוב, לקחו ככה תוך כדי הלוויה, ממש לפני שקוברים אותו, האישה ככה אימה אותו, אומרת, רגע, אני יודעת שאומרים הספד, אומרים דברים. אמרו, אבל אנחנו לא מכירים אף אחד. אמרה, תרשו לי להגיד מילים קצרות. אמרה, שמעו למיטה שלו. הרשל, זה היה השם של בעלה, הרשל, אתה עולה עכשיו לבית דין של מעלה, ואם ישאלו אותך שם, למה לא קיימת את המצווה הראשונה, פריה ורבייה, למה לא הבאנו ילדים לעולם, אז תגיד להם, שכשהיינו ברוסיה, לא היה מקווה טהרה, אז לא יכלנו להתקרב אחד לשני, 40 שנה, אז בגלל זה תגיד להם, שלא היה לנו ילדים. שמעו אנשי החברה קדישה, ממש התאדמו עיניהם, התחילו קצת לפקוט, שמעתם דבר כזה? 40 שנה חיו ביחד, לא התקרבו, למה לא היה מקווה טהרה לתאר את האישה? אז תגיד להם שם שלא היה לנו אפשרות. פלא פלאים. יום אחד, בשידור רדיו באחד הערבים, דיברתי קצת על הדברים האלו, בעדינות ודאי. התקשרה אישה אחת לאולפן ואמרה, אני מקבלת על עצמי טהרת המשפחה. הייתי שומרת מאז החתונה, אבל הפסקתי, ככה קצת זיזנו, אני מקבלת על עצמי. אמרתי לה, אשרייך. אמרה, מה אשראי? אני מתביישת. בת ישראל שלא תשמור את היסוד של הבית היהודי, אני מתביישת. אמרתי לה, בכל זאת, אשראיך, אשראיך. מיום זה ואילך, הדברים התחילו להיות מתוקנים. פלא פלאים. זה צופים יקרים בדברים הקלים הללו, שאדם צריך ככה להיות שלם עם עצמו. הוא זוכה שבורא עולם, אביו שבשמיים, שנותן לנו את כל מה שיש לנו. מבקש את זה ממנו, הכל אבל בצורה שלמה. לפעמים יש אחד שעושה יותר מדי ונופל, לא כדאי. יהיה לעשות הכל בצורה מתונה. לאט לאט, להיות שלם עם עצמי, ואשרה ואשר חלקו. זה זכות גדולה ונפלאה. ואני אסיים בדבר אחד. סיפר לי יהודי אחד, שיום אחד הוא היה בבית הכנסת ביום הכיפורים, הוא היה רחוק ממצוות. ביום הכיפורים הוא היה עם כיפה, וישב בבית הכנסת. והמזגן היה בדיוק עליו, היה ממש קר, הוא לא היה לבוש כל כך טוב. כידוע, יום הכיפורים זה זמן של פח ופוד, כבר סוף הקיץ, אבל המזגן היה ככה עליו. הוא יושב שם והתחיל לחשוב את התכלית שלו. ואז הגיע למסקנה, יש לי רק פעם אחת לחיות, אני חי פעם אחת. אם אני לא אנצל את החיים שלי כמו שצריך, אני מפספס את הכל. פעם אחת אני רק חי.
אז אני צריך לבדוק מה תכלית החיים. מכאן ואילך, מאותו יום ואילך, ארכיפה לא ירדה לו מהראש, כך הוא סיפר. התחיל לחשוב קצת, התחיל לברר, לשאול, לדעת, ללכת לשיעורים, לוודא, ואז הבין כמה הוא טעה עד היום. ומיום זה ואילך כמה הוא זכה, אשרה ואשר חלקו. יהי רצון שלכל הצופים בבית יהיה הצלחה, ברכה, משאלות לימם תתגשמנה לטובה, ויזכו לכל טוב.